Shall I do my card? What do you think you're doing? What do you think you're doing? Can you open this door? No, you're not. No, we can't open this door. If you have a warrant or something, you maybe could come in, but... They went in the house downstairs. Are these the guys you were talking to in the street? I'm sorry. You must shut down this. No, this is our house. Go. No. To not hit him. I said I have to not hit him myself. No problem. מיקי! מה זה בבקשה? אני לא עושה את זה. אתה מפריע לנו שלנו, אני חושב שאתה תראה לי צו שאתה לא יכול להיכנס לבית. We would all prefer if you weren't in the building, actually. So if you could just go down to the street. I'm going to go to the street. את מפריעה לי עכשיו באמת לבצע את המשימה שלי, ואת עומדת פה ואת מפריעה לי. אני יכול עכשיו לגבול אותך ולקחת אותך למשטרה. תזוזי בבקשה הצידה. את רוצה שעכשיו אני אזמין פה משטרה ואת תלכי עם המשטרה? את רוצה עכשיו שאני אזמין פה משטרה? אני מבקש ממך לזוז הצידה, אנחנו צריכים להיכנס פנימה לתוך הבית. קרה משטרה, תפתח בבקשה פה את הדלת. You're not coming in, are you kidding? תפתחו לנו בבקשה את הדלת. מיקי, דיברתי איתה? You're not coming in. You have to have a warrant. You don't have a warrant, so you're not coming in our house. I think at this point we're okay. אולי תגמרו את הפרסה הזאת, פשוט תלכו לדרככם. ומה אתה חושב שתמצא שם? אני לא רוצה להתכוון על זה. ועכשיו, אפשר אוף דה רקורד שתסבירו מה הבעיה ומה הדאווין הזה? אני קיבלתי הוראה... ממי? מהבחור שעשה רייס עם הג'יפ והתעצבן עלינו? זה בטח לא משנה. משנה לי מאוד, כי מה קרה פתאום שאתם באים הביתה? כמו שאנחנו נכנסים לכל בית ערבי שאנחנו נכנסים לכך, אנחנו נכנסים לכך, אנחנו נכנסים אין פה ויכוחים בכלל, אנחנו נכנסים לך הבית. סליחה, בבקשה. זה בית ערבי? לא קשור, אני מרגיש שזה מאיים על העמדה שלי. איך זה מאיים על העמדה שלך? שזה נמצא מעל העמדה, ויש לנו אישור מ... ממי? מהמח"ט של החטיבה להיכנס לתוך הבית. תראה לי צו מהמח"ט שהוא מרשה לך להיכנס לתוך הבית. את שמה לב כמה פעמים אמרתי שאת לא נותנת לי להיכנס לתוך הבית. תזכרי את זה. אני לא נותנת לך, אתה שואל אותי. את עומדת פה ואת לא נותנת לי להיכנס. הרי צה"ל אתם לא נתתם לי עכשיו להיכנס, אתם תזכרו את זה שתכף, שאתם לא נתתם לי להיכנס. וגם את, שאתם לא נתתם לי להיכנס. אין בעיה, אנחנו נחכה פה עד שהמשטרה תגיע ואנחנו נזכור את זה. כן, שהמשטרה תגיע. He said we interrupt him to go inside the house. We interrupt the big Tzahal to get inside the house. And now he called the police. But now you stopped us from going inside. ואת. ממש. אם היית רוצה להיכנס, היית נכנס. אני לא אדחוף אותך, ואני לא אכנס בכל. אנחנו לא רוצים לגרום לאירוע. אז אולי תגמרו את השטות הזאת ותלכו לחלקו הביתה.
I think. אתה מחויב, אגב. אני לא מחויב לשום דבר. תגידי כבר אני מחויב, את בצבא. לא, אני משלמת אותה בספורט, אתה יודע, ואתה משרת בשפה שלי, אם לא אכפת לך. אז אתה מחויב לתת לנו את הפרטים שלך, במיוחד אם אתה רוצה להיכנס אליי הביתה. אתה ועוד איך חייב. כשאתה מתפרץ אליי הביתה, אתה צריך להראות לי צו עם השם שלך. בסדר, אוקיי, עכשיו משטרה תבוא ונראה מה... יופי, זה מה שיעזור לך לקשור אותי, ואז תרגיש גבר. לא ארגיש עם גבר, זה לא מרגיש גבר על... לא. על כל ההתנהגות שלך ושלכם היא מגוחכת, פשוט מגוחכת. אתם צריכים להתבייש במה שאתם עושים. וכל הדרווינים בהצגות שלכם. ואני מתביישת בשבילך, שזה מה שאתה עושה בזמן שלך. הצבא שלך, לא? לא. אני משלם לך משכורת, אבל אתה עושה פעולות נפשעות בעיניי, פשוט נפשעות. ואתה משחק בנשק, אתה בן 18 והמוח שלך שטוף, ואתם מדברים שטויות ומתנהגים בטמטום. פשוט, בושה. אבל הזמן שאני לא... את לא יודעת אפילו מה את אומרת, אז סתם... אני לא יודעת. סוף, אחי, אל תבין. אני לא יודעת מה את אומרת. יאללה, יאללה, יאללה. סי, סי. יכול להיות סוף אגב. אני חושב חסי מהבית, אני מזיז את המשפט. אין לי שום... So why are you here? Why are you here? Check the house. What are you checking the house for? Why do you want to check the house? Why do you want to check the house? Can you tell me why you want to check the house? Do you know why you want to check the house? What is it that you would be looking for? This is a routine check, man. A routine? Yes, it's routine. Yeah. What sort of check? Routine, like going to people's houses without permission and looking around. That's nice. Can you come in? We did ask. I did answer. Hello.